שלום חברים שלנו, אני רוצה לדבר על משהו מן התורה, וגם בראשית אנחנו יודעים משה כותב כל התורה, וגם אנחנו יודעים זה, אבל אוקיי, בסדר. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אוקיי. רואה כל דבר עכשיו. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. עכשיו באנגלית חם אומר let there be light, אבל אנחנו זה לא טוב, לטוב זה לא עברית, וגם אני יודע מתי משה אומר איפה זה, ויאמר אלוהים יהי אור. אין לי שמש, אין לי השמש, זה אור, בסדר? זה אור כי משהו, רגע בבקשה, מתי התלמידים בישוע, אז לוקס, מתי, יוחנן, יוחנן זה כל בסדר, אבל יוחנן הוא כותב בהספר רגע בבקשה, הברית חדשה, אוקיי? אני יודע זה התורה אמת, וגם אני יודע כל יהודים יודעים זה התורה אמת, אבל יוחנן היא כותב פה בראשית, סליחה, הספר יוחנן, הבשורה על פי יוחנן, אוקיי? ברק א', בראשית היה הדבר, בסדר? עכשיו יוחנן הולך, זה התורה, מן משה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אוקיי, בסדר, אנחנו יודעים זה, אבל יוחנן הוא כותב בראשית היה הדבר, והדבר היה עם האלוהים. מה דבר? אוקיי, בסדר, יוחנן כותב בראשית, אוקיי, בראשית היה הדבר. איזה דבר? ויאמר אלוהים יהי אור. אור. עוד אור היה ראשון מילה מן הפה אלוהים. ויוחנן הוא יודע זה, וגם היא כותב בראשית היה הדבר היה עם האלוהים, ואלוהים היה הדבר.
ככה, ככה האור אלוהים. את יודעת? בוא. אוקיי? יוחנן, בראשית היה הדבר, הדבר היה עם האלוהים. רואה? רואה? הדבר היה עם האלוהים. איך? איך הדבר עם האלוהים? האלוהים, סליחה, עם האלוהים, ואלוהים היה הדבר. בסדר? שניים. הוא היה בראשית עם האלוהים. זה דבר, איזה משה, משה כותב, ויאמר אלוהים, יהי אור, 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 הוא הדבר. אבל האור, לא השמש, לא השמש, לא השמש האור, האור הוא האלוהים. את יודעת, זה האור מושיח בפה. וגם יוחנן, הוא יודע זה. איך יוחנן יודע זה, האור האלוהים? וגם רואה עוד. עוד רואה, בבקשה, עוד רואה, אוקיי. סליחה, אחים. אוקיי, ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. ויראה אלוהים את האור כי טוב. ויבדיל האלוהים בין האור ובין החושך. אבל אלוהים לא אמר חושך טוב. רק אור טוב. למה? למה? אני רוצה בשבילכם אני לא יודע מה זה. חושק הוא שטן. אלוהים לא יאמר, לא יאמר אלוהים חושק טוב, רק אור טוב. ונחש, נחש, חושך, גם הזה. אבל חושב על זה. אחים, בבקשה, בבקשה, רואה זה. רואה לא רק התורה, אבל אני שואל אתכם, רואה את הברית החדשה ומרקוס ולוקס ויוחנן במתי ופולוס פיטרוס, כל מילה. אני שמח מאוד, וגם אני רואים זה. את יודעת, המדבר השיט היה הדבר, והדבר היה עם האלוהים, ואלוהים היה הדבר. או, אחים, את יודעים מה זה? או, בבקשה, אדוני, אסתרי לי. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. את יודעת זה. אני יודע, כל יהודים יודעים זה. אבל עושה אנחנו יודעים מי האור. אבל עכשיו את יודעת, את יודעת. את יודעת, את יודעים זה. בשבילכם.
ויאמר אלוהים יהי אור. בסדר? אור, אין שמש. אור, אלוהים. אלוהים פה. לא אלוהים השמיים, אלוהים פה. מה זה? אמנואל. משיח פה. אמנואל. זה האור. בבקשה, אני אוהב כל הילדים. לילה טוב.